רנו קליאו. לא סתם רנו קליאו. רנו קליאו ספורט, רנו ספורט. זה השם המלא של המכונית הזאת, מכונית שנוצרה בשביל לתת לפז'ו בראש. זאת את האופי של המנוע. תראה איזה יופי. עד 5,000 סלט. משהו אחר, מ-5,000 היא כאילו מקבלת קיק מנוע מהר אחר. כזה וטח, טסה. מנוע אחר. שני מנועים שונים ברכב הזה כאילו. איזה צליל, איזה יופי. זה הכיף של האוטו הזה, אבל מצד שני גם לפעמים זה החיסרון שלו, כי צריך למשוך את המנוע לסלד מאוד גבוה בשביל שהוא יקבל את הכוח. וחוץ מזה, בסלד נמוך, סתם צליל. לא נשמע משהו המנוע הזה. איזה רכב, איזה מנוע, איזה מנוע, איזה רעש. נכון. צליל שלו, אין עליו. מה? נבדוק התנהגות? אני חושב שכדאי שנבדוק התנהגות, אבל ניתן לך לעשות את זה. מוניה, רבק. מה קרה? אנחנו אמרנו שיוצאים לבדוק התנהגות כביש, לא? וואי, האוטו הזה מרגיש כמעט כמו אוטו מרוץ, איזה צליל. ככה נשמע אוטו מרוץ. איזה יופי, יכול נכנס לפנייה. איזה כיף להיות באוטו, זה פשוט תענוג. מכונית קטנה שמוציאה את כל הרוע בך, רק צריך מסלול בשביל זה, ואנחנו מסודרים. אין דבר יותר כיף מזה. מעניין איך התהפכו היוצרות בין פז'ו לרנו. פעם הייתה זו רנו שבחרה במנועי טורבו כדי להעצים את יכולות המנועים שלה, ופז'ו העדיפו מנוע רגיל. עכשיו פז'ו משתמשים בטורבו, ורנו משתמשים במנועים רגילים. אבל אל תיתן לנפח המנוע הצנוע פה במכונית להטעות אותך. זה מנוע שפותח בשיתוף BMW, יש אותו גם במיני קופר S, וזה מקדש טורבו בלחץ גבוה שמפיק לא פחות מ-175 כוח סוס. בתוך שנייה האוטו מגיב, המנוע מגיב ומאיץ. זה ממש לא משנה שיש לו רק 5 הילוכים, המנוע ממש... הרנו יש 6 הילוכים, אבל היא צריכה אותם, כי רצועת הכוח שם הרבה יותר צרה. מרגיש חזק האוטו. זה חזק, זה מטורף. אבל אתה יודע מה יותר מעניין? לדעת איזה מכונית יותר מהירה, פז'ו או רנו. אתה אומר שנבדוק את זה? אני אומר שבשביל זה אנחנו צריכים את הנהג שלנו למשימות מיוחדות. אז בוא, ליאור. ליאור לוי. 3, 2, 1, גו! בשנייה הראשונה רנו עוד מצליחה לשמור פער, אבל ברגע שהטורבו נכנס, הפז'ו פשוט לא משאירה לה שום סיכוי והפער ביניהם הוא ענק. אוקיי, ליאור, ננסה נהיגת מסלול? יאללה, אתה מוביל, אני אחריך. סע. עכשיו הקליאו בתוך הסיבוב, בואו נראה, וואי, יש לו קצת יותר אחיזה פה בתוך הסיבוב, ואני צריך להיזהר פה עם הטורבו ביציאה מהפנייה, בגלל שהמומנט כל כך גבוה שהאוטו מנסה לפרפר מיד בתוך הפנייה, אבל כאן בישורת, בלי שום בעיה, אני נשאר אחריו. קליאו מרימה גלגל אחורי בפנייה, יוצאת קצת רחב, אבל יש לי כל כך הרבה יותר כוח ממנו, שאין לי שום בעיה להצמד עליו בישורות, ואני נכנס לפנייה, תת-היגוי, לא מצליח להעביר את הכוח, ושוב ביציאה, הרבה תת-היגוי ב-207, קצת קשה לנהוג אותה, מה שנקרא עם העברות משקל, אני לא ממש מצליח לגרום לאוטו לעשות מה שאני רוצה. בסופו של דבר, כל מכונית והיתרונות שלה. ה-207 GTI חזקה בביצועים הספורטיביים שלה, בזכות המנוע טורבו המצוין שיש לה, וגם אולי 20,000 שקל פחות מהקליאו. נכון, היא גם נוחה יותר, שימושית יותר, ולמעשה אפילו גילינו היום על המסלול שהיא הייתה יותר מהירה. אבל אחיזה ומספרים זה לא הכל בחיים. אנחנו מחפשים במכונית ספורטיבית תחושות, צלילים, ולקליאו יש את הכל, היא נשמעת כמו שצריך, המנוע שלה זה פנינה אמיתית, כיף לנהוג בה, היא מרגישה כמו שמכונית ספורטיבית צריכה להרגיש. אז רגע, אז יש לנו מנצחת? מבחינתי כן. רנו קליאו ספורט היא היורשת האמיתית של הסבתא של ה-GTI. אני חייב להסכים איתך לא, נכון? לא, ממש. כי בעיניי ה-207 פשוט יפה יותר, מהירה יותר וזולה יותר. אל תיפגע, זה לא, זה היה בצחוק. לא, זה לא מאמין לקחת.